בדרך כלל שמדברים על זה, כמו גירוש משפחות, הריסת בתים, עונש מוות למחבלים, תמיד צץ ועולה, ובהרבה חוקים פה בוועדות, העניין המשפטי, ומה יגידו, ומה יקרה, ונלך לבגץ, ולא נלך לבגץ. ואני רואה פה שגם היוזמים עצמם מתחבטים אם ללכת לנוסח של כזה או אחר. אני מציע להתעלם מהעניין הזה של בגץ כאילו הוא לא קיים, כי גם בסופו של דבר העם צריך לראות, גם אם החוק הזה ייפסל, זו חובתנו המחוקקים להעביר אותו, ואנחנו כאן מייצגים את העם. ואם אתה שואל אותי, למעלה מ-80% מהעם תומך בוודאות בחוק הזה, וזה פשוט צדק לדמוקרטיה מתגוננת כמו ישראל. זה חוק שהוא חובה להעביר אותו, ולא רק בשביל המשפחות, לא רק בשביל